אוהב ירקות, נראה לי זה כבר בראש המצעדים, איזה שם כל כך מושך. נכון, כל אחד חושב, מזמזם לפני שהוא בוחר. אבל בתור שם לפזמון, תודה רבה שיר. אנחנו ממשיכים להראות לכם כאן את האופציה האחרת לבילוי בארץ, קרוונים. ראינו קודם קרוון להשכרה ב-700 שקלים ליום. עכשיו שני קרוונים, אחד תוצרת הארץ, אחד תוצרת חוץ. בשביל זה תצטרכו להיפרד מסכומים של כמה עשרות אלפי שקלים, אבל יש לכם את זה לכל החיים, וזה יותר טוב מיחידת מגרמניה. אהלן אסף, מה העניינים? ברוך השם, תודה. ברוך השם. מאיפה אתם מביאים? גרמניה? גרמניה, המפעל הראשי הוא גרמניה, הרכבה מתבצעת גם בהונגריה חלקה. וזה לא עולה הרבה יותר מזה תוצרת הארץ, נכון? הוא לא עולה הרבה יותר. אז מה היתרונו? הוא גרמני, זה מפעלים שבונים המון שנים קרוונים ויודעים איך לבנות, מוצר איכותי, מוצר טוב, עם כל המכלולים שצריך, אם זה שירותי, ואם זה מטבח, ואם זה כיור, ואם זה דוד חימום, ואם זה מזגנים. תראה. יעלה ויבוא. יעלה ויבוא. אוקיי. אני יכול לראות עצמי נופש בדבר הזה, האמת? כן. כן. יפה. זה לארבעה אנשים הדבר הזה? לשישה אנשים. לשישה אנשים. זה לשישה אנשים. זה מיטה זוגית, זה הופך למיטה זוגית, זה מיטה לילדות שלי, רותם ודנה שם, שכבר פשפשו במיטה הזאת, כן, תמשיך. זה הופך למיטה זוגית? זה הופך למיטה זוגית, זה יורד, זה נפתח כלפי מטה, יש פה אלמנט שבראשון כבר שברת. רגע, שנייה, רגע, אתה צלם עכשיו לגמרי. רגע, יש לנו... רגע, נכבתה המצלמה, היא בסדר, עובדת? חזרה? יופי. אז זה נפתח לזה, ושם מיטת קומותיים? מיטת קומותיים. מיטה זוגית, תסתובב ותפתח את השירותים, תן לו ככה. רגע, בוא. חכה שנייה. לעבור, רגע אחד. השירותים. פלא. די כיף, האמת. המים חמים לא הדלקתי, אז אל תיכנס להתקלח. אני בקיץ רק במים קרים. אוקיי, אז זה תאכול, וזה כבר בעיה שנדון בפעם אחרת. ומה זה תנור? מקרר. עכשיו קרר עובד על כמה אלמנטים, שזה 12 וולט, שזה מתח של אוטו, 220 וולט, שזה גנרטור, וגם גז בישול, שזה גז שום וגם מקרר. וואלה. את תפתח את כל הסליקים, שם יש דברים סודיים. כמה עולה לי כל הדבר הזה? הדבר הזה זה 105, זה המוצר הכי גדול כרגע שלנו והכי יקר שלנו, וזה מתחיל מ-80 הקטנים יותר והזולים. כמה אנשים בארץ מחזיקים דבר כזה? הרבה. היום המון חניונים נבנים לצורה לדברים האלה, כמו רשות הטבע הגנים, הופכים את החניונים שלהם לקרוונים. זה טיול אחר, כמו שהחבר'ה האחרים אמרו, זה לא לצאת למלון, זה באמת חוויה של טיול אמיתי. עם הילדים אתה יכול להיות יום אחד בים המלח, יום אחד באילת, יום אחד בים התיכון, ויומיים אחרי זה בעקבה. אתה יכול לטייל בכל המקומות שאתה רוצה. בעקבה אתה יכול להגיע עם קרוון? אני מניח שכן, זו שאלה שאני לא יודע את התשובה. התשובה היא שלא, אני מניח שלא. תודה רבה. תארוז לי את זה למתנה. איזה עטיפה? ורוד פוקסיה דיברנו, נכון? ורוד פוקסיה, כמובן. הילה? כן. הלו. היי. אני חושבת שמאוד יהיה יפה לך קרוון בוורוד פוקסיה. ברור. שלח לי תמונה. בוודאי. בינתיים לכל מי